זו החצר שהייתה גדולה מאוד. הבתים האלה שפה מצד שמאל לא היו. לאחר כמעט 70 שנה חוזר גרשון לעיר הולדתו לודג', העיר בה איבד כילד את כל משפחתו. הפעם הוא חוזר לשם עם אשתו, בניו, כלתו ונכדיו כדי לפגוש את עברו. רק השם והתאריך. אני נולדתי בשישי למרץ 1931 בעיר לודג' שבפולין. הייתי הילד השלישי והקטן. היה לי אח שהוא היה גדול ממני באיזה 8 שנים, ואחות עם 6 שנים. המשפחה שלנו הייתה עמידה מאוד. אבא שלי היה יבואן פירות ויצואן ירקות מפולין. אני עד המלחמה גמרתי כיתה א'. האמא נסעה אחרי ליל הבדולח בראשון לינואר 39 לחפש את אחותה איפה שהיא גרה, בהמבורג. אמא ניסתה להתקשר אליה והיא לא ענתה. מצאה אותה אצלה, משרתת. היא התחבא שמה שלא ימצאו אותה. והיא הייתה שם, אני לא זוכר אם זה שבוע, אולי יותר, אולי פחות. והתחילה לנסוע הביתה בחזרה. אז שהיא התיישבה בתחנת הרכבת של המבורג, התיישבה על ידה איזה גרמניה, וכנראה שהיא ראתה שהיא יהודיה, אז היא אומרת לה, ככה בשקט, שלא ישמעו מסביב. את נוסעת לפולין? כן. אל תישארי בפולין. תשאי מה שיותר רחוק. כשהיא חזרה הביתה, היא אמרה, אנחנו עוזבים את הדברים ואנחנו נוסעים מה שיותר רחוק מכאן. אז אבא שלי אמר, מי שיש לו לחם לא הולך לחפש אחמניות. הייתי בן 8, היה צריך ללכת לבית הספר באותו יום. ופתאום הודיעו לו ללכת, פרצה המלחמה. עכשיו מתחיל הסיפור הגדול. אחי התגייס לצבא הפולני בשביל לחם נגד הגרמנים על ורשה. הוא באמת נלחם שם 3 שבועות עד שהוורשה נפלה. ואז הגרמנים התחילו לאסוף את כל החיילים שהיו שם, השבויים. העלו אותם על רכבת בשביל לשלוח אותם לגרמניה. בדרך ברח מהרכבת ולקח איתו את החבר שלו שהיה פצוע והגיעו ככה הביתה. אז התחילו כבר הגזרות של הגרמנים. הוא בא לאבא, הוא אמר, אני לא נשאר פה, אני נוסע לצד הרוסי. אז אבא אמר, למה לך לנסוע לצד? רק חזרת מהמלחמה, מה אתה נוסע? אז הוא אומר, אני נוסע. אחותי נורא בכתה, היא רצתה לנסוע איתו ואבא התעקש לו. הוא הגיע לארץ ישראל ב-1941. משפחתו של גרשון נכנסת להתגורר בגטו עם כל יהודי לודג' בשנת 1940. אז ביום בעיר אחת אבא הלך וחזר, הוא אמר לי ששתי דירות, קניתי שתי דירות. קנו שתי דירות בתוך הגטו? לפני שנכנסנו לגטו, ואז זה היו השתי דירות האלה. מה זה שתי דירות? אחת בשבילנו ואחת בשביל הסבתא. הגטו הוא בסך הכל 4 קילומטר מרובע, ונכנסו בפנים איזה 200 אלף איש. אבל איך ידעת ש... איך הם ידעו שאתה יהודי? איך הם ידעו? אז הם ידעו. כל היהודים היה להם איזה זי צהוב. כן, אבל כאילו יכולת להוריד אותו. בסימן מגן דוד. אבל יכולת להוריד אותו. עשיתי איזה פעם אחת, אבל הלכתי בחזרה לגטו, לא היה לי מה ללכת. גטו לודג' נודע בארגון הקהילתי ובארגון העבודה שבו. הגטו הופעל על ידי היודנראט שבראשו עמד מרדכי רומקובסקי, ובזכותו שרד כמעט עד סוף המלחמה.
גם המשלוחים למחנות ההשמדה היו בתחום האחריות של היודנראט. המשלוחים של היהודים למחנות ההשמדה התחילו מיד עם הקמת הגטו. קודם כל לקחו את אלה שלא עבדו. לא ידעו לאן שולחים את המשלוחים, אבל אף אחד לא חוזר. הגרמנים סידרו ככה שהם כתבו מכתבים לפני ששלחו אותם, הוציאו אותם לזה. אז הם שלחו מכתב שהם הגיעו למקום וכנראה ישלחו אותם לעבודה. זהו. אף אחד לא חשב עד כדי כך שהם רוצחים את האנשים. בסביבות 1942 באו הגרמנים אל רומקובסקי ודרשו ממנו שימסור להם את כל אלה שלא עובדים. זאת אומרת, הילדים עד גיל 14 והזקנים והחולים. אחרי שהם אמרו לו את זה, הוא נעמד בכיכר מיוחדת כזו בגטו ונשא נאום וביקש שימסרו לו את הילדים, כי אם לא זה יהיה יותר גרוע. כמובן שאף אחד לא מסר לו. ואתה שמעת את הנאום? אני שמעתי, הייתי שם. ובאמת הגרמנים ככה עשו, אחרי יום יומיים הם עשו עוצר גדול וקראו לזה השפרה, שפרה גדולה. אבא שלי היה במחבי אש, והמחבי אש היו שומרים על הבתי חבושת שנגד שריפה. אז באותו זמן של השפרה הגדולה, אבא שלי היה תורן, אז הוא לקח אותי איתו, ואנחנו היינו שם בתוך הבית חרושת הזה, ושם אף אחד לא בא. ב-1944, הגרמנים מחליטים לחסל את גטו לודג'. הם חילקו את הגטו לחלקים, וכל יום הם שלחו 3,000 איש. האמא שלי ואחותי רצו מאוד להסתתר, ונורא ביקשו אותו שיסתתרו, שנסתתר, מפני שהיו עוד יהודים שהסתתרו. אבא שלי לא רצה להסתתר. כולם נוסעים לעבודה, אז למה לא אנחנו? אנחנו היינו המשלוח הלפני האחרון. אני אגיד לך משהו מצחיק. לא, זה לא הפחיד אותי. הייתי מרוצה שאנחנו יוצאים מהגטו, שאנחנו הולכים לראות משהו חדש. בתור ילד. והיו שם הגרמנים עם שוטים, והתחילו לצעוק, כולם מהר לתוך הקרונות. כולם מהר. הסבתא שלי לא יכלה ללכת מהר. האבא שלי היה מרים אותי, היה שם כזה השנאפ קטן, לראות איך קוראים לתחנות שאנחנו עוברים אותה. היו הרבה אנשים שמתו. ואחר כך שהגינו כבר לאושוויץ, אז עמדנו בחוץ. היה מחנה צוענים, ובשביל לעשות מקום בשבילנו הם התחילו לחסל את הצוענים. חיכינו בחוץ, על יד הגדר, מהערב למחרת בבוקר, בתוך הרכבת, כי לא היה מקום. יוצא מישהו מצריף, ואתה הולך ככה להתרחץ. אז אני שואל אותו ביידיש, כמה זמן אתה פה? אז הוא אומר, אני כבר 26 חודשים כאן, ומה אתה עושה? אני עובד. אז אבא שלי אומר, אם הוא ש26 חודשים ועובד, אז גם אנחנו יכולים לעבוד. מכניסים אותנו לתוך אושוויץ, על יד הרמפה שם, ויש ככה, יש זוג אחד שרץ על יד הקרונות, דופק בדלת, וצועק, אלה שנל ראוס, כולם מהר החוצה. ואחרי זה הולך זוג ופותח את הדלתות. שנל ראוס, היו שם אנשים מתים כבר. היו זקנים, בקושי יוצאים,
ופה עומדים אנשי אס-אס עם כלבים, והכלבים רוצים לרוץ אלינו, ושם הרעש ובכי וצעקות. בסוף אנחנו יוצאים ומתחילים לסדר אותנו בשורות, גברים לחוט, נשים לחוט, מי לעבודה, מי לא לעבודה. מסדרים אותנו, נותנים לנו את הבגדי פסים, ואז אנחנו רואים את הארובות עם האשן, ובא מישהו ואומר, הוא אומר לנו, אני חושב שזה היה הדוד שלי, את שמה שורפים אנשים. מה פתאום שורפים אנשים? כן, שמה שורפים אנשים. ותוך כדי הלילה הגרמנים גמרו את הצוענים, שאנחנו נוכל לבוא למחרת ולהיכנס לתוך הצריפים. צריפים ארוכים כאלה, היו שתי דלתות שנפתחו לשני הצדדים, היה צריך ללכת לעין עליהן. באמצע נעמד קפו אחת עם ידית של מקוש, והתחיל להרביץ צצה פעם צד הזה, פעם צד הזה, שנל, שנל, הכל מהר. ויצא הבלוק אלטסטה, זה היה פולני צעיר, אולי הוא היה בן 20-22, אולי. הוא נשא נאום, כאילו נאום. אז הוא אמר לנו, אתם יהודונים, אם תהיו בשקט, אז תהיו בני זונות. אם לא תהיו בשקט, אז אני אעשה אתכם בני זונות. ועכשיו הוא אומר, עכשיו כל אלה שיש להם כסף, שיביאו את הכסף בשביל לרשום את זה. ועמדו שם, אנחנו עמדנו, אז מי נתן את הכסף? כמעט ולא יצאו. אז הקאפו הלכו לפי השורות, הסתכלו פנימה ותפסו אחד, לא חשוב אם יש לו כסף, הרגו אותו במכות. ותפסו כאלה 4-5 איש, הרגו אותם במקום, אז כבר התחיל לעמוד שם התור לבלוק אלטס ולתת את הכסף. אז בא אבא שלי אליי ושואל אותי מה לעשות. אבא שלי שואל אותי מה לעשות. כל החיים הוא כזה היה, אי אפשר היה בכלל להתווכח איתו, הוא היה פטריארכלי נורא. אז אני רואה מה שנעשה שם, אז אני אומר, מה אתה רוצה? אתה רוצה שיהרגו אותך? ללך תתן להם. אז הוא באמת הלך ונתן להם. למחרת בבוקר היה הצלע פזת, הספירה. בחמש בבוקר הוציאו את כולם, ועמדנו שם, כבר היה קר, והספירה הולכת לאט, כדי שקודם סופרים את החל יהודים, ואחר כך באים הגרמנים וסופרים גם כן, ואם זה לא מתאים באיזשהו צריף, מתחילים הכל בחזרה, מהתחלה. והיום השני שהגענו, אז בחוץ אני ישנתי, פתאום קיבלתי ביתה, מישהו בועט בי. היה שם קאפו עם עוד אחד, והוא אומר, תוריד את הנעליים. עוד ביתה, תוריד את הנעליים. במקום שיהרוג אותי, נורדתי את הנעליים, הוא לקח אותם, נתן לי את הנעליים שלו, שהן היו קרועות ואי אפשר היה ללכת איתם. וזהו, ונשארתי בלי נעליים, וכבר התחיל לרדת שלג. אז קיבלתי פצעים ברגליים. ואמרו שמוציאים אנשים לעבודה, באתי לאבא, אמרתי, בוא נתנדף, העיקר לא להיות כאן. בוא נתנדף, נצא החוצה, שם אולי נסתדר יותר טוב מה שכאן. מעניין, אבא שמע לי. כשעלינו לרכבת, זה לא לקח הרבה זמן, זה היה בשלזיה. שמו אותנו לחפור תעלה גדולה בשביל לעשות להם ביוב. במקום מיטות היה תנסורת על הרצפה, הכל שרת קינים. יום בעיר אחד מגיע איזה קצין גרמני והולך ככה לאורך תעלה, וכשהוא מגיע אליי הוא נעמד ומסתכל.
ואני עובד טוב, מפני שלא לא, לא, לא ידעתי מה הוא מסתכל. אחרי איזה רבע שעה, 20 רגע, הוא הולך. למחרת בבוקר הוא חוזר וקורא לי. אז אני אומר לה, אני לא רוצה ללכת, יש לי פה אבא, בבקשה, תשאיר אותי פה. אז הוא אומר, אתה תחזור לאבא שלך בזמן שאתה צריך לחזור, בוא איתי. בוא איתי, בוא איתי. הלכתי איתו. היה שם בתוך התעלה סלע גדול. והוא הושיב אותי על הסלע ונתן לי כלים, והייתי צריך לעשות חור בתוך הסלע. בסדר, ישבתי, הוא בא כל פעם להסתכל, כל פעם הוא הביא משהו גם, אז זה היה טוב. הוא לא העיץ בי, הוא לא... אבל זה היה נורא טוב, אז במקום לעבוד כמו שצריך, אז עבדתי. אז במקום לעבוד 3 ימים, זה לקח 5 ימים. הרגליים שלי, כל זמן שעבדתי שם עם הסלע הזה, לא היו נורא, אבל כשהתחלתי ללכת בבוץ, זה היה נורא. אז איך הסתדרתי עם זה? שבאנו הביתה לצריף, למחנה, אז קודם כל הלכנו לאכול. אחר כך רחצתי את הכלים שלי והלכתי עם זה למטבח וביקשתי קצת מים חמים. וקיבלתי מים חמים ורחצתי את הרגליים בתוך הכלי אוכל. ורחצתי את הרגליים מהבורץ ומהכינים. זה היה, כבר ראו את הבשר שם. יום בהיר אני אמרתי לאבא, אני הולך למסדר חולים. לא, אל תלך שם, לא צריך ללכת לבית חולים, שם משם לא חוזר. אמרתי, יותר טוב למות שם מאשר לסבול את זה. הלכתי באמת למסדר חולים, ואני לא יודע איך המפקד המחנה, הוא או שהוא אישר או שהוא לא אישר. הוא בא אליי, מסתכל עליי ככה, והוא אומר, מה יש לך? אז אני מראה לו את הרגליים. הוא אישר לי את הבית חולים. הוא אישר לי את הבית חולים, זה היו כבר חיים אחרים. היה שם בית חולים עם 2 רופאים יהודים מרומניה, והוא היה נקי, והם באמת התחילו לטפל בי. ושם נשארתי איזה 3 חודשים בתוך הבית חולים הזה. אבא בא לבקר כל פעם, היות ושם קיבלנו יותר אוכל, אז השארתי קצת גם בשבילו שיהיה לו מה לאכול. ושם נשארנו עד צעדת המוות. עד שהרוסים התחילו להתקרב, אספו אותנו והתחלנו ללכת. על ידי הלך איש אסס, אבל איש מבוגר, מאוד מבוגר, לא יודע איך שהגיע לשם. ובאמצע הדרך הוא התחיל לשען עליי. אז לא יכולתי להגיד לו שזה, והוא נשען עליי כל היום כמעט. ולמחרת התחלנו שוב ללכת, אבל כבר לא עמדתי בצד. נכנסתי פנימה ו... הבא הגרמני הזה התחיל לחפש אותי מסביב. אני הורדתי את הראש, הוא כבר לא בא אליי. וככה התחלנו ללכת, הולכים אנשים מתוך הקור ולא יכלו ללכת, אז נפלו, היו יורים בהם. זה היה נורא. כל המכרים, כל האנשים, ואנחנו הולכים שנינו, אבא ואני. הביא אותנו אל הקרונות, והיה לנו מזל שנתנו לנו קרונות סגורים, כי היה חורף, היה קר, וירד שלג וירד גשם. בדרך עמדו קרונות פתוחים עם אנשים שקפו. למוות, כן, למוות קפו, נורא זה היה. וזה עמדו רכבות שלמים. והיה לנו מזל, אמרתי, שקיבלנו קרונות סגורים, והיינו דחוסים קצת. אז לא היה כל כך קר. כל הזמן אבא איתי, אבל הוא כבר הרגיש לא טוב. מהדרך.
אני חושב שהוא היה חולה. כשהגענו לפלוסנבורג, הוא השתעל והיה חולה. אז הוא הלך לחדר חולים, והוא כבר לא חזר. הייתה תקופה קצרה שאמרתי, לא כדאי בכלל. לא כדאי בכלל. אבל בכל אופן, האינסטינקט הזה להישאר בחיים הוא כל כך חזק. כל אחד רוצה להישאר, אם זה טוב או לא טוב או רע. אני כל הזמן קיוויתי שאת האמא אני בטח אפגוש. אמרתי לה, בזמן שיצא שם מאושוויץ, אז ראיתי אותה. אז אמרתי, אנחנו לא נפרדים, אני עוד אראה אותך. אנחנו עוד ניפגש. הייתי מאוד משוכנע שעוד ניפגש. ואחותי ידעה כל כך טוב להסתדר וכל זה, הייתי בטוח שהיא איך שתסתדר בכל המקומות האלה. הייתה גברת, הייתה 19. אז מה עושים באמת? נשארים לבד? את מתחילה לחפש חבר. עוד אחת לבד. באמת פגשתי עוד בחור, אולי הוא היה בן 15 או 16, לא יודע כמה, שגם נשאר לבד. נו, אז הוא לבד ואני לבד, נהיינו זוג. ביחד זה יותר טוב. אחד שומר על המקומות, אם את צריכה ללכת לאיזה מקום, מפני שמי שלא שומר על המקום, זה תקף נתפס. אם מקבלים אוכל, אז הוא שם, כל אחד, אם מקבל קצת יותר, אז מתחלקים. שניים זה שניים, זה הרבה יותר טוב תמיד מלבד. ואחרי כמה זמן, שוב רכבת, ואז אני כבר מגיע לברגן בלזן. ובתוך ברגן בלזן הייתי עם הבחור הזה, ואנחנו התחלנו להסתדר שם. ושם זה היה הכי גרוע, מפני שמי שנשאר היה חייב לסחוב גוויות, מתים, למקום ריכוז. היה נורא שם עם הגוויות. אף פעם לא ראיתי כל כך הרבה. לקחו אותנו פעם אחת לעשות איזה תעלות, ושם מסתובב גרמני אחד שהוא לא אס-אס. כשהוא היה פצוע, זאת אומרת, הוא נפצע במלחמה, מה שהוא הסתובב עם צלב הברזל של הגרמנים. כנראה הוא היה איזה גיבור או משהו. והוא לא אמר לי כלום. ואני לא כל כך מהרתי. אחרי כמה זמן עובר שם איש אס-אס, בחור צעיר, עם בחורה, ומסתכל עליי. והוא קורא לזה, הסמל הזה או משהו, והוא אומר, אתה לא רואה שהוא לא עובד? למה אתה נותן לו ככה לזה, לעמוד? אז הוא מסתכל עליו, הגרמני, והוא אומר לו, דו יודנהלט, אתה גיבור של היהודים, למה אתה לא הולך לחזית בעצם במזרח? לך תלחם נגד הרוסים. והוא שמע את זה, הוא היה יכול לראות בו. הוא שמע את זה, הוא לקח את הבחורה וברח. והוא לא אמר לי שום דבר הבא. אני חושב שזה היה פעם האחרונה שיצאתי לעבודה, וזה היה כבר מרץ. הרגשתי מאוד לא טוב. ואיך אני לא יודע איך הגעתי ל-15 לאפריל, הגיעו הבריטים. באיזה מצב אתה ב-15? יותר מת מחי. ושם הם עשו את השגיאה הכי גדולה. הם התחילו לחלק לנו מנות קרב שלהם. וזה היה אסון הכי גדול. הרבה אנשים נשארו עם אוכל ביד ונחנקו, מתו. היות ואני שכבתי כזה חצי מת, שלושת רבעי מת, אז קיבלתי משהו לאכול, אבל לא כל כך הרבה. אז זה היה המזל. הם באו עם אמבולנסים ולקחו אותנו שם לבית חולים,
ושם על הבית חולים היה, בבית חולים, היה צוות רופאים. מי שהיה עוד ככה קצת חי, שמו אותו במיטה. מי שלא היה חי, שמו אותו בסוף הפרוזדור בצד. וככה התחילו למיין את האנשים. אותי שמו בחדר עם איזה צועני זקן, והצועני התחיל ללמד אותי איך לגנוב עוד ברק. ואחרי איזה יומיים הוא מת. הוא מת, אז למוחרת הביאו לי עוד בחור צעיר, היה אריה פריד. קודם כל הוא אומר לי, איך בנו תעיד, אני גם יהודי. נו, אז זה כבר היה חצי צרה, זה לא פצועני וזה לא גוי. לא הייתה לו משפחה, הוא היה כמוני, הוא נשאר לבד. זה קשר כזה שאי אפשר לתאר, זאת אומרת, זה קשר לא משפחתי, אבל יותר ממשפחה. הוא קצת יותר גדול ממני, והוא תמיד רצה להיות לי אח גדול ולחנך אותי. זה לא הלך לו כל כך, מפני שאני לא רציתי להיות מחונך. אז התחלנו שנינו להסתובב, ושהגענו שם על הפינה הזו, איפה שהיו כל אלה שנידונו לזריקה, מצאנו בחור אחד שהתחיל פתאום להנח. בחור צעיר. אז התחלנו לטפל בו שנינו. קודם כל נתנו לו לשתות, ואחר כך הבאנו לו מרק. והעיקר הוא נשאר בחיים, אני חושב שאחרי חודש, כן? חודש. חודש היית... בתוך הבית חולים. לקחו שם את כל אלה שעוד היו צעירים ולא הרגישו וזה, שמו אותנו על הרכבות, אתם נוסעים לשוודיה. בכלל לא שאלו אותך אם אתה רוצה? לא. לא שאלו אותי אם אני יכול לקרוא. מי לא היה רוצה לנסוע לשוודיה? שוודיה היה גן עדן. החול יזכור את הגלים, אבל לקצף אין זוכר זולת ההם אשר עברו עם רוח לילה מאחר מזיכרונם הוא לעולם לא יימחר, לא יימחר.